איזושהי הסתרה כזאת, וזה לא יצא לציבור, אז דווקא בשנים האלה, זה בדיוק היה כותרות אחרות, שזה באמת מעניין להסתכל על זה. טוב, אנחנו נשארים פחות או יותר באותו נושא, נכון? כן, לגמרי. מדברים על ניטור של שינוי אקלים שנעשה, בוא נגיד ככה, על ידי שימוש בלוויינים, זה מעניין. דוקטור שמרית ממן, מנהלת מעבדת נאס"א והאו"ם בישראל, לא ידעתי שיש דבר כזה, מומחית לשימוש בלוויינים לניטור שינוי אקלים. שלום, שלום, דוקטור ממן. אהלן. אהלן, אהלן. אהלן זה יפה. הורדת אותו לרצפה, למקום הנכון. אז בואי נדבר שמרית באמת על מה אתם עושים, ואיך דרך הלוויינים בודקים בעצם מה שקורה כאן על הכדור עצמו, על הקרקע. בשמחה. אז אצלנו האמת שיש לנו מעבדה מאוד ייחודית, כי אנחנו עושים יותר מדבר אחד. אנחנו מעבדה מאוד מולטי-דיסציפלינרית, ואנחנו משתמשים בלוויינים החל מהשלב ההנדסי. אנחנו ממש בנינו כבר ושיגרנו לוויין שלנו אפילו, ועד השלב שהוא כבר בחלל, ואז אנחנו נכנס החלק השני של אנשי כדור הארץ, נקרא לזה ככה, כל מדעי כדור הארץ, שאז אנחנו משתמשים בלוויינים ככלי לחקר של כדור הארץ ופלנטות אחרות. רגע, עוד שאלה טכנית, מה זה מנהלת מעבדת נאס"א והאו"ם בישראל? קודם כל, איפה זה ועל מה מדובר? אז קודם כל מדובר באוניברסיטת בן גוריון, המעבדה לחישה מרחוק ודימות פלנטרי. אנחנו חתומים על הסכם מול נאס"א, אנחנו אחת מ-17 מעבדות רגיונליות שיש בעולם כולו. 12 נמצאות בתוך ארצות הברית, אז אנחנו בחמישייה המכובדת מחוץ לארצות הברית. ומבחינת האו"ם, שזה נושא אחר, אני אמונה מטעם האו"ם על כל נושא ניטור אסונות מהחלל בישראל. אז זה משהו שחתמתי אליו לפני 5 שנים בערך. אנחנו הקמנו מרכז תמיכה אזורית של האו"ם, אנחנו נותנים מענה מבצעי בזמן אסונות, ובמהלך כשאין אסונות, שזה הזמן הרצוי, אנחנו מפתחים אלגוריתמים למיפוי מהיר של רעידות אדמה, צונאמי וכו'. תנסי להגדיר לנו אסון. אסון יכול להיות... אני מדבר על האזור שלנו, כן? אפילו ברמה של בצורת מאוד קשה, שמשפיע לי אחר כך על דברים אחרים. כל דבר כזה... שזה את מזהה מראש מהלוויין? לא, זה כאילו תוך כדי. יש דברים שאת יכולה לזהות מראש מהלוויין, ואז אנחנו הופכים את כל המערכת למה שנקרא מערכות התראה מוקדמות. נניח שיטפונות תוך כמה זמן... אתם קשורים לזה? שיטפונות גם, האמת שיש לנו מחקר מאוד מאוד גדול עכשיו בנושא שיטפונות גם בערבה הדרומית וגם בהודו. אנחנו עושים מחקר אנלוגי בשני המקומות האלה מבחינת מדבר. במדבר תר, בהודו ואצלנו, יש מאפיינים שהם דומים ראשונים, ואנחנו מנסים להבין בעזרת כלים של בינה מלאכותית וחיישנים קרקעיים, וגם מהלוויינים עצמם, מה אנחנו יכולים להשיג מכל אחד רגע, אז תוך כמה זמן, באמצעות הלוויין, אתם יכולים להתריע ששיטפון מגיע? כי אנחנו יודעים ששיטפונות זה משהו שמתרחש מאוד מהר ברגע שהוא נוצר. נכון, זה שיטפונות בזק. Okay, זה מה שאנחנו מכירים אצלנו, שיטפונות בזק, פלאש פלאד, זה שיטפונות הבאמת מהירים שקורים אצלנו בנגב, בערבה הדרומית, במדבר יהודה, אבל כאן יש גם אלמנט של ללמוד מהלוויינים את הדפוסים המטאורולוגיים. זאת אומרת, איך משתנה לי מזג האוויר, לאן מתקדם לי הענן. זה דברים שאנחנו יכולים להוציא גם מחיישנים לווייניים וגם מחיישנים קרקעיים. אנחנו משלבים גם את הקרקעיים. ואתם כבר רואים איזשהו דפוס שאפשר להשתמש בו? אנחנו בוודאי, אבל זה מערכות התראה שכבר קיימות. תגידי, את יכולה לנסות ולתאר לנו תמונה שאתם רואים דרך הלוויינים האלה? אני מנסה להבין מה זה בדיוק, לנטר אסונות. אתם רואים משהו? תנסי לתאר לי. אז בואו ניקח, שוב, אנחנו היום במדעי כדור הארץ, נכון? זה יום כדור הארץ היום, אז אנחנו ניקח דברים שקשורים לשינוי האקלים. אפילו ברמה של אירוע קיצון, אירוע גשם מאוד קיצוני, כמו שהיה לפני 3 חודשים בוולנסיה בספרד. אוקיי? אז יש את הלוויינים המטאורולוגיים שאנחנו יכולים לצפות את הצפיפות של הענן, את הכיוונים של התנועה, אוקיי? לאן זה הולך ואיזה אזורים יהיו מועדים יותר ופחות. אבל אחרי שכבר יש לי את האסון, או תוך כדי גם כן, אוקיי? במקרה הזה הייתה הצפה מאוד גדולה, היה שיטפון מאוד גדול, אז אנחנו יכולים לראות את גובה המים, כמות המים, איזה בתים נמצאים מתחת למים, או לקחת הדימות שלפני ואחרי ולהשוות ביניהם. הדברים האלה קורים היום הרבה יותר מהר. אז באמצעות ה-AI אתם יכולים לקחת אסונות מהעבר ולנסות לחזות מה יהיה בעתיד.
זה אחד הדברים שאנחנו עושים, כן. אבל אז באיזה מהירות אתם יכולים לתת התראה? כי זה בעצם הדבר החשוב ביותר, נכון? לומדים בשביל להזהיר. נכון, את צודקת ב100%. בסופו של דבר, וזה הכיוון המחקר שאנחנו הלכנו אליו בשנים האחרונות, אנחנו עושים שיפט לכיוון של מערכות התראה מוקדמות, וזה בכל דבר, זה לא רק, כל דבר שקשור למדעי כדור הארץ, כן? כרגע, אם זה עניין של התחממות, אם זה עניין של המסע קרחונים, אם זה עניין של שיטפונות, אם זה עניין של סופת אבק, כמו שקורה לנו כרגע היום בחוץ. כל הדברים האלה הם מאוד חשובים, ומבחינתנו המיקוד היום הוא ההשפעה שלהם על בריאות הציבור. איך אנחנו בסופו של דבר שומרים על כל המערכת הזאת, ואימצנו גישה שנקראת בריאות אחת, One Health, שזה למעשה האינטגרציה של הסביבה, של האנושות ושל בעלי החיים. כי בסופו של דבר, באסון המיידי, אז כמובן שיש את העניין של להתריע, לפנות אוכלוסייה, שזה המקום שאנחנו רוצים להיות בו, שחס וחלילה אף אחד לא ייפגע. אבל אם אנחנו מדברים לדוגמה על בצורת ארוכת שנים, אז מאוד קל להסיט אוכלוסייה או להביא, לספק אוכל, מים וכו' לאוכלוסייה במקום מרוחק. אבל בסופו של דבר צריך גם לחשוב על הסביבה. איך הסביבה נפגעת מזה ואיך אחר כך אני מאבדת פוריות קרקע. איך אני לא יכולה לאבד מקומות האלה. איך השטחים שלי מצטמצמים. זהו, שאלה גם האם אתם בודקים את משאבי הטבע, עד כמה הם נפגעים, איפה הם ביחסית למה שהיה בעבר, מה אפשר לעשות כדי לתקן את זה? כן, בהחלט. זה חלק מהמחקר. תגידי, נניח, אמרת שזה באוניברסיטת בן גוריון, נכון? המעבדה הזאת. הנה נניח אני נכנס עכשיו למעבדה עצמה, מה אני רואה מול העיניים? מסכים. של לוויינים. מסכים, ורגע, אני גם אתן לי הזדמנות לרדת טיפה על הסטודנטים שלי, ובלגן, כי הם לא מחזירים את הציוד למקום. דברים השתפרו מאז שרוני הגיע, אבל רחפנים, ציוד קרקעי, ציוד שאנחנו יוצאים איתו לשדה, והמון מסכים ומחשבים. רוב העבודה, בסופו של דבר, נעשית מהמחשב. כמה אנשים חוקרים את התחום הזה של לוויינים ואקלים? בארץ? כן. הרבה דווקא, אפילו קולין שהיה לפניי. כן. אחד המומחים. לא, אבל כולם משתמשים בלוויין? הלוויין זה לא... לא לוויין אחד ספציפי. אנחנו משתמשים בהמון לוויינים. כרגע אנחנו נמצאים במצב שיש לנו למעלה מ5,000 לווייני תצפית של כדור הארץ, אנחנו משתמשים במה שיש. רגע, אתם מקבלים תמונות מ5,000 לוויינים? אנחנו משתמשים במה שהכי רלוונטי לנו לאותו מחקר. זה לא בהכרח שלנו. חלק מהלוויינים האלה שרלוונטיים לנו, זה מה שאתה. בדיוק, זה יכול להיות לוויין אירופאי, זה יכול להיות לוויין אמריקאי, זה יכול להיות והנתונים האלה הם בחינם לכולם, או שאתם בגלל שאתם בתוך מחקר? לא כולם, אבל האיחוד האירופי ונאסא יצאו לפני כמה שנים בתוכניות גדולות מתוך מחשבה על כדור הארץ, ומתוך הבנה שהנתונים האלה שייכים לציבור, והם פתחו את כל הדאטה שלהם בחינם. זאת אומרת, כל אחד היום יכול לגשת לאינטרנט, ויש פורטלים שלמים שאתם יכולים להוריד נתונים אירופאים, אמריקאים, בחינם, ממש מתעדכנים ברמה של 6 שעות קדימה. שמרית, ממש לפני סיום, עד כמה המדיניות של טראמפ, קיצוץ משאבים, זה משהו שמשפיע על המחקר? מאוד. מאוד מאוד מאכזב, ואנחנו דואגים, אני יכולה לספר לכם על קולגות שלי שנמצאים כרגע אפילו במצב שהם ללא עבודה, עצירת מחקרים, עצירת שיתופי פעולה, דברים מאוד מטרידים. וגם בנאסא מרגישים את זה, נכון? בהחלט. עוצר יציאות, כל הדברים ש... וואו. כן. טוב, דוקטור שמרית ממן, מנהלת מעבדת נאסא והאו"ם בישראל, מומחית לשימוש בלוויינים וניטור שינויי אקלים. אנחנו מודים לך על השיחה הזאת. תודה רבה. תודה לכם, יום טוב.